הזמן פשוט לשאול אותי שאלות לפני שאני אאבד את השפיות שלי. שים את זה כתמונת פרופיל שלך בטוויטר. אבל יונים, טוב, נו בסדר. מה יונים? מה זה הקטע הזה של היונים? אף אחד לא אוהב יונים, זה חיה מגעילה. ניקי הדביקה אותי. זה חיה מגעילה, זה... יש עליה... אתה יודע שליונים יש קינים? The more you know. אה שיט, אני צריך עכשיו לשמור את הקסטר. ליונים יש קינים. זה כמו להגיד שלבנות יש קינים ואת הילד בן שלוש בגן. לבנות יש קינות. סטבטלדה דידדליסקי שואל סלש שואלת, אתה רוצה לשחק רובלוקס? רגע, רגע, מי שואל את זה? סטבטלדה גינדליסקי. לא מבין מה האובססיה של ניקי עם יונים. אוקיי, אתה יודע מה? אתה יודע מה? שזה יהיה עכשיו כתיעוד? לא יודע, שמישהו ישלח את זה לניקי? יונים זה חיה מגעילה. זה חיית רחוב. היא מלוכלכת. יש לה קינים. היא חיה מזיקה. רגע, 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 אני צריך לצטט את זה. בהתחלה. לא, אני רוצה שמישהו ישלח אותי אומר לה את זה. אני לא יכול להקליט עכשיו את הלייב. לך אין חשיבות, לי יש. בריאל, אפשר לשפר אותך, איי, ניקי בלייב, ניקי בלייב. אה, ניקי בלייב? אה, ניקי, יונים זה חיה מגעילה. אוי, ביי. אתה הולך להכיב לני... שמע, אחי, אתה לא מכיר את ניקי. אני מכיר את ניקי טוב מאוד. אתה לא מכיר את ניקי. אני מכיר את ניקי. אתה לא מכיר את ניקי. אני מכיר אותה. אתה לא מכיר את ניקי. אני מכיר אותה, אני סבא שלה. אתה, בדיוק. אוי, בוא, נייס. אתה לא מכיר את ניקי. אתה מודאג איך שאני פה היה, אז כן, שמעתי. נו, אז מה יש לך להגיד על זה? אתה מקבל מכות. ממי? ממך ומהצבא יונים שלך? אוריאן גולדן אומר, אני מגדל ליונה בבית. את והיונים שלך? בואי! את חושבת שאת יכולה עליי? את יודעת שציפורים אשכרה מסוכנות, כאילו? אוריאן יכול לנקר לך את הראש ו... אני יודעת שיונים מעבירות מחלות? הם מסוכנים כמו חיות